אנחנו עם רינה וייסמן, שלום. שלום לך. טוב, את מוכרת לכולם, כמי ששואלת ברשתות החברתיות, מה אתה עושה בחיים ומה החלום שלך, שלך. בואי נתחיל בעצם, מה גרם לך, מה שנקרא, גם מאמין שהייתה לך קריירה ועבודה לפני כן, שהחלטת ביום אחד לצאת, ומה שנקרא, לצאת לרחוב הישראלי, ולשאול אנשים מה הם עושים בחיים ומה החלום שלהם. בואי תספרי קצת מה גרם לך לעשות את הדבר הזה. אז זה לא משהו אחד שגרם לי, ובדיוק לפני שיצאתי לרחוב, מה שקרה, הייתי במין הפסקה יצירתית, שלא ידעתי מה אני עושה. אני כתבתי לפני כן ספר, שנקרא How Meditation Empowers You. ועשיתי 300 סרטונים, צילמתי 300 סרטונים בבית, שאני מדברת על הספר שלי. והעליתי סרטונים רציניים, באנגלית, על מדיטציה, ומה שבאמת חשוב לי להעביר מסרים מסוימים. על מה בעצם מתמקד הספר שלך? נקרא How Meditation Empowers You, שזה אומר איך מדיטציה מעצימה אותנו בחיים, ואני כותבת על הדברים המרכזיים בחיים, שזה חיי המשפחה, קריירה, רוחניות וכו', איך בעצם מדיטציה עוזרת לנו. וזה מתחבר לחלומות, כי כדי להגשים את החלומות שאנחנו צריכים להתחבר לעצמנו, ולהתחבר לעצמנו עושים מדיטציה. בקיצור, זה לא עבד אחרי 300 סרטונים, ובעלי אמר, טוב, את רואה, סתם, זה לא הלך לשום מקום, אבל אמרתי, לא נראה, בסוף יבוא לי רעיון מבריק, אל תדאג. והייתי מאוד מאוכזבת שעשיתי סרטונים במשך חודשים, וגם כתבתי את הספר וזה לא הלך, וגם עשיתי גם סרטונים לפני כן, ורעיונות מסוימים, וכל מיני, הייתי מראיינת סלבס, היה לי ערוץ יוטיוב בשם סלבס אינספייר טיווי, שהייתי מראיינת סלבס על אמונה והצלחה, מה הקשר בין אמונה והצלחה. אז אחרי כמה חודשים שבעצם לא ידעתי איך להמשיך, כי אחרי המאות סרטונים שהעליתי באנגלית על הספר שלי, לא צברתי עוקבים ולא היו צפיות, אז הפסקתי וחיכיתי שיבוא לי רעיון שכן יעזור לי בעצם לצבור קהל ולגעת באנשים, להגיע להם, שיקשיבו לי. ובמשך כמה חודשים פשוט לא עשיתי כלום, עד שהתגבש לו איזשהו רעיון. אמרתי לעצמי, רק רגע, מה באמת תמיד אהבתי לעשות? זאת אומרת, כן, זה כיף לכתוב ספר, לדבר על מדיטציה, זה חשוב לי, אני אוהבת את זה. זה בסופו של דבר מסרים שאת רוצה להעביר לציבור ולקבל את הפידבק חזרה מהם. כן. זה בעצם גם הייתה התכונית המקורית שלך לפני שיצאת לרחוב ושאלת אנשים. נכון, מה, כן. נכון, אבל מה ששמתי לב, שהמון פעמים אחרים אנחנו עושים את מה שצריך. אז צריך לעשות תואר. עשיתי תואר ראשון ושני באוניברסיטת ניו יורק, כתבתי את הספרים, עשיתי כל מה שצריך, ועם כל הכבוד, זה לא באמת עבד. עד שאמרתי לעצמי, בוא נעשה את מה שבא לי בטבעיות. מה תמיד אהבתי לעשות שלא הרשיתי לעצמי, כי זה לא היה רציני, כי זה לא היה בוגר, או whatever. ותמיד אהבתי לשאול אנשים, מה הם עושים בחיים, מה החלום שלהם, שהייתי צעירה יותר. והפסקתי כי זה לא... זה חסר טקט לפעמים לשאול אנשים מה החלום שלך. זאת אומרת, שהיית פוגשת אנשים בגיל צעיר, בחברה, בעבודה, היית מתעניינת. כן, בכל דייט הייתי שואלת את הדייט שלי, מה החלום שלך? מה אין לך חלום? ואנשים לא מבינים אותי, אבל זה תמיד בער בי כל הדבר הזה של ללכת על החלומות מגיל קטן. אז אמרתי לעצמי, בוא נחזור למה שבא לי בטבעיות, וזה המסר שלי גם לכולם. אם אתם רוצים לעשות את מה שאתם אוהבים, תעשו את הדבר הזה שנראה לכם שטותי. שאתם עושים אותו יותר מדי בקלות, יותר מדי טבעית, אז זה לא יכול להיות, כי זה חייב להיות קשה. כמובן שהחלום צריך להיות קשה ורציני לא, זה הדבר השטותי הזה שאתם לא מרשים לעצמכם לעשות. אז רשיתי לעצמי לעשות את הדבר השטותי הזה שתמיד אהבתי לעשות. ופשוט יצאתי לשוק ושאלתי את השאלות שתמיד שאלתי והפסקתי לשאול אותן, וזה עבד, כי זה בא לי באמת במקום אמיתי, באמת מהלב, זה דבר שבא לי הכי בטבעיות. וזה חומר למחשבה לכל אחד שמנסה דברים שלא הולכים, תחשבו על הדבר השטותי הזה, ותנסו אותו. באיזשהו מקום זה לא שטותי, לכל בן אדם יש חלום. ושאתה שואל בן אדם מה החלום שלך, ושהוא עונה לך באיזשהו מקום, זה גם מאפיין את הבן אדם שעומד מולך. זאת אומרת, אני יש לי חלום להיות טייס לצורך דוגמה, אז אתה מצליח, מה שנקרא, לבנות פרופיל כלשהו. נכון. תראה גם, את מקבלת המון המון תגובות, והמון המון צפיות, והמון לייקים. רוב התגובות טובות, אבל יש גם תגובות ציניות, שזה משהו, שזה מפריע לך קצת? קודם כל, זה לא מופנה אליי, זה מופנה לאנשים שנמצאים בסרטונים, ובאמת ליבי אליהם. וזה האמת שפחדתי לעלות את הסרטון שאני אומרת מה החלום שלי, כי ראיתי את התגובות, זה ממש מרתיע, זה לא נעים בכלל. אבל שזה לא מופנה אליך, זה פחות כואב. תראי, אבל גם בדור של כל מה שנקרא, בדור הטיקטוק, אין כאלה זה ככה, יש כל מיני עקיצות כאלה שהוא אמר ככה והוא התכוון ככה, ובסופו של דבר הבן אדם ששאלת אותו בסך הכל מה הוא עושה בחיים ומה החלום שלו, בסופו של דבר זה יכול להגיע למקום שהוא נפגע מהתגובות.
נכון, אני מסכימה איתך. אז אני קוראת לכולם, תהיו יותר רגישים. תחשבו לפני שאתם מקלידים בקלות. וזה לא צריך להיות ככה. את גם מסתובבת הרבה ברחוב הישראלי. איזה, מה שנקרא, דברים טובים וחינניים את יכולה להגיד על הציבור שלנו? אני אגיד לך, אני לא מזמן הייתי ברומא, ולקחתי את המצלמה וחשבתי לעשות את זה שם. מקרה אבוד. כמעט. ופתאום הערכתי את הישראלים. הישראלים פשוט, אולי בגלל השפה גם, אבל הישראלים חמים, זורמים, מצחיקים. זה לא היה עובד במקום אחר כמו שזה עובד פה. כל הדחקות, כל הניואנסים, זה פשוט, הערכתי את הישראלים ממש הייתי ברומא, כי ברומא זה פשוט, אפילו אם הייתי יודעת איטלקית, הם פחות נגישים, פחות, לא, לא, זה לא אותו דבר. בהווי בישראלי יש מה שנקרא אנרגיה חיובית. יש קסם עם כל ה... כן, דברים אחרים. טוב, וגם לאחרונה ראיתי שעברתי על זה שהתחלת לראיין כל מיני אושיות רשת, ומה שנקרא אנשים במעמד גבוה. איך בעצם נוצר החיבור בין ה... לא ממני, הם פשוט פונים אליי. אנחנו רוצים, כאילו פונים אלייך, אנחנו רוצים ש... כן, תבואי, תראייני, או שזה פשוט ממש במקריות, הכל פה קורה. אתה יודע, זה מדהים שאתה עושה משהו שאתה אוהב באמת, וזה בא לך מהלב. הכל קורה כמו קסם כזה, אני לא תכל להסביר את זה, הכל פתאום בא אליך. ואני לא מנסה, ואני אגיד לך, אני הולכת לראיין סלבס ואושיות, אבל תמיד כיף לי לחזור לשוק, כי שם זה הכי אותנטי והכי... שואל הכי... בעצם האנשים כן, כן, ואני אגיד לך עוד משהו על הצופים, שהם הרבה יותר נהנים מהחבר'ה שאני מראיינת בשוק מאשר סלבס. אנשים לא רוצים סלבס, הם רוצים משהו אותנטי. טוב, וגם בסופו של דבר, את רואה איזה עתיד כלשהו, שאת אומרת, אני עכשיו מתמקדת בעניין הזה, וכאילו, מה יהיה על ה... אני לא יודעת, או שכן יש תוכניות לעתיד. תוכניות אין לי, אני כן מכוונת קדימה, ואני רוצה לראות מה יוליד יום. זאת אומרת, אני לא יודעת מה הצעד הבא, אני פשוט הולכת באמונה שלמה, במין כזה, אתה יודע, באפלה, ומחכה לצעד הבא להופיע, ממש ככה. לא, את כן אומרת שבעבר יותר התמקדת בכל העניין, גם כתבת על זה ספר, ואולי יש לכם מה שנקרא חלומות ותוכניות שכן בהמשך תרצי מה שנקרא להגשים אותם? אין לי תוכניות, יש לי מה שהייתי רוצה שיקרה. אין לי מושג איך זה יקרה ואיך להגיע לשם, אבל כמו כן. כמו מה? אני רוצה להעביר הרצאות על הספרים שלי, אני רוצה לדבר מול קהל, אני הייתי שמחה להנחות ולראיין, לא רק לשאול שתי שאלות, אבל לראיין יותר לעומק, אנשים מעניינים. כל העניין הזה, כן, מאוד, מאוד מושך אותי, ואני מנסה כבר המון שנים להגיע לזה. אז אני מקווה שאולי עכשיו תפלס הדרך. לפעמים כשאת שואלת מישהו מה החלום שלך, את יכולה לזהות אצלו באיזשהו מקום שהוא רחוק מלהגשים את החלום שלו, ואת רואה את העצב הזה על העיניים? רוב האנשים רחוקים מהחלומות שלהם. מעטים הם האנשים שאני שואלת מה אתה עושה, למשל שאלתי את אמיר גרינברג, מה אתה עושה? את מוזיקאי, מה החלום? להיות מוזיקאי, אתמול שאלתי את אורל צברי, מה אתה עושה? שחקן, להיות שחקן. מעטים אנשים שיש לה לי מה ממש המדויקת הזאת בין מה שהם עושים לחלום. רוב האנשים חושבים שהם יודעים, רובם מודים שהם לא יודעים, ועצב, אני לא מצאתי עצב, כי אני אגיד לך, כי יש אנשים הם לא מודעים לכמה שזה חשוב בעצם, לעשות את מה שאתה אוהב. ואם בן אדם יתמקד, כאילו, אני מנסה להבין מדברך, אם בן אדם יתמקד וידע מה החלום שלו, זה אולי מה שיוביל אותו מהר יותר להגיע לחלום הזה, שהרי יש לך מטרה ואתה בדרך למטרה, אבל אם אתה לא סימנת את המטרה, אז יהיה לך קשה יותר, מה שנקרא להגיע למטרה, זה מה שאת בעצם... תשמע, החיים כל כך מורכבים שיש אנשים שלא מכוונים ומגיעים, ויש אנשים שמכוונים ומכוונים ולא מגיעים. אז אי אפשר להגיע לשום מסקנות, החיים כל כך מורכבים. אבל כן, צריך שיהיו לנו מטרות, שנכוון לשם, שנשאף לשם, אבל עד שלא נבין למה זה בעצם חשוב ללכת על החלומות שלנו, זה לא יהיה לנו חשוב כל כך לסמן מטרות וללכת עליהן. כן. טוב, רינה וייסמן, תודה רבה על הדברים האלו. תודה רבה.